שבת שלום לכולם. אנחנו בפרשת חוקת ואנחנו בתחילת שנת ה-40, ערב הכניסה לארץ. והנה ממש לפני שבני ישראל נכנסים לארץ, מתה מרים הנביאה, המים פוסקים ובני ישראל מתחילים להתלונן על משה רבינו. אברבנאל רואה את חטאם של בני ישראל לאו דווקא בתלונה על המים אלא בעיתוי. מרים נפטרה והם לא מציעים תנחומים, הם לא מנחמים את משה ואהרון, ועל כן חטאם. ואנחנו רוצים היום לחדש משהו בעקבות ההבחנה הזאת של אברבנאל ולהגיד את הדברים הבאים. תארו לעצמכם, דור יוצאי מצרים כולם מתים במדבר. אלה ששרדו בסוף מגיעים לשנת ה-40 ורואים לפניהם את מרים, אהרון ומשה. שלושת הקודקודים, או כפי שקורא להם הנביא זכריה, שלושת הרועים, אמורים להביא את בני ישראל לארץ, מארץ מצרים לארץ ישראל. והנה כל אלה שהגיעו עד הלום מרגישים בטוחים, מרגישים שהם שרדו את התופת של המדבר, הם מרגישים שהם במקום בטוח. ממש רגע לפני הכניסה לארץ, אחד או אחת משלושת הרועים, מרים הנביאה, מתה. והדבר הזה מעורר אצלם רגשות אשם, מעורר אצלם רגשות חרדה. ומה הדבר הראשון שהם עושים? הם מוצאים קורבן. האשמת הקורבן. ככה קוראים לזה בפסיכולוגיה. ואת מי הם מוצאים? את משה רבינו. וכך אומר אברבנאל, לא באו לנחם את משה ואת אהרון. כי היה להם אשמה, כי היה להם חשש, כי היה להם חרדה. שמה הם לא ייכנסו לארץ. הנה מרים מתה, מה יקרה עכשיו עם משה ואהרון? דבר שהוברר כנכון. אבל האשמה הזאת היא מוטלת על משה ועל אהרון. תופעת האשמת הקורבן. ולכך גם רומז אברבנאל שבני ישראל גם רמזו זאת למשה רבינו. אם לא היית מסובב אותנו ככה 40 שנה, מי יודע, אולי שלושתכם הייתם נכנסים לארץ ישראל. ולכן כשאדם רוצה להתנקות מהאשמה הפנימית ולהתנגד לחרדה הקיומית החיצונית, הוא משליך את הכל על אדם אחר. גם בימינו יש תופעת האשמת הקורבן, שאדם רוצה לנקות את עצמו מהאשמה, שאדם רוצה להתרחק מתופעה שקורית, הוא מחפש את מי להאשים. זה השם במצבו וזה השם במצבו. ולכן מלמד אותנו התורה, לא ולא. אשמים בני ישראל היו שלא גילו אמפתיה למשה ולאהרון במות אחותם מרים. זה לא משנה מה אתם חושבים, אמפתיה צריך לגלות. אמו אנוכי בצרה, במצב הזה צריכים להיות. זאת התרומה הגדולה של התורה שלנו בפרשתנו, לא להאשים את הקורבן אלא להיות איתו בעת צרה. שבת שלום.